שלום לכולם, בסרטון הבא אני הולך ללמד אתכם איך להפוך ציור לאנימציה. בואו נתחיל. קודם כל נלחץ על כפתור ה-Get Started ונעלה את התמונה שאנחנו רוצים להפוך לאנימציה. נלחץ על כפתור ה-Next. כמובן שנסכים להגדרות השימוש בתוכנה. כעת אני צריך לסמן את הציור שלי. שימו לב שחשוב שכל הציור יהיה בתוך השטח המסומן. נסמן את הדמות שלנו. שימו לב, חשוב שהידיים והרגליים יהיו מסומנות, וחלקים שאנחנו לא רוצים, למשל כמו הפס הצהוב שמופיע כאן, אני לא אסמן. כרגע התוכנה סימנה לי כבר אוטומטית, לפעמים היא מפספסת ואז אני נדרש להשלים את זה באופן ידני. אני אלחץ שוב על כפתור ה-Next. בשלב הזה אני צריך למקם את הרגליים, את הידיים, את המרפקים. גם כאן אצלי כבר התוכנה עשתה את זה אוטומטית. יש מקרים שצריך לתקן אותה. אם הציור לא מספיק ברור, אנחנו נצטרך להזיז. איך אני מזיז? על ידי גרירה. אני אלחץ שוב על כפתור ה-Next. והציור שלי הפך לאנימציה. אני יכול לבחור איזה תנועות אני רוצה שהוא יעשה. אוקיי. וכמובן אני יכול לשתף את זה. ברגע שאני אלחץ על share יעלו לי כל מיני אופציות לשיתוף, דרך וואטסאפ,